כמו שאתם רואים, גם אנחנו בנבחרת המילואים, בדומה לליגת האלופות, הגענו לרגעים המכריעים, לרגע האמת, למשימת הגמר, ולמעמדים כאלה צריך להביא חיזוק מיוחד. אז מי שמצטרף אליי, יובל שמלה, אחד המטפסים הטובים בישראל והזוכה הראשון של נינג'ה ישראל. אהלן שמלה. ערב טוב, כיף להיות כאן. ערב מעולה, כיף שאתה איתנו. תכף תבינו בדיוק למה הבאנו את שמלה, אבל זהו זה, הגענו למשימת הגמר. שני הזוגות שלנו מוכנים. מצד אחד, סרן מאי זיגל ורז זהבי שלנו, מהצד השני מולם, רב סרן דוד פורטל ושרון פרי. שליימה, בוא ספר לי מה הכנת להם. כן, רותם, כמו תמיד, גם המשימה של היום דורשת מהמתמודדים דבקות במטרה, נחישות ועבודת צוות. היום אנחנו נערוך מירות שליחים, אבל על קיר טיפוס, שאחד מבני הזוג יתאפס מלמטה, הבן זוג יחכה באמצע הקיר, ייגע לו ברגל, ואז הבן זוג צריך לגמור עד למעלה, לקחת את סרט הקפטן ולרדת במהירות למטה. מי שיגמור את זה בזמן הקצר ביותר, זה הזוג המנצח. וכמובן, מפקד המילואים מהצמד המנצח יהפוך לקפטן נבחרת המילואים שלנו. אז הזוג הראשון שלנו כבר ממוקם. שליימה, יאללה, בואו נתחיל. בואו נתחיל. פורטל, מוכן? מוכן. שרון, מוכנה? מוכנה. צאו לדרך. הנה היא מתחילה. הנה שרון שלנו יוצאת לדרך, עושה את זה טוב, לא שמה? נראה קצב מעולה. יאללה, כפרה. בקלילות, נראה שהיא לא מתאמצת בכלל. הנה, המכה לרגל של דוד פורטל. עכשיו הכל על פורטל. שרון סיימה את החלק שלה, ופורטל יוצא לדרך. יש להם פה קיר של 15 מטר ביחד לעלות. בינתיים הם בקצב מעולה. נראה שהוא יודע מה הוא עושה, צריך באמת להשתמש הרבה ברגליים כדי להעלות אותם, כדי להוריד עומס מהידיים, נראה שזה מה שהוא עושה. יפה מאוד, צריך פה לדחוף כמובן עם הרגליים, כמו ששמלה אומר, למקם את הרגליים במקום הנכון. פורטל! גו, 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 עוד שנייה אתה בדגל, נו! יאללה, פורטל, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, אל תסתכל למטה, תעלה למעלה! מן הסתם, יש כאן חשיבות לזמן, הצמד המנצח בזמן הקצר ביותר. המפקד שלו יהיה קפטן נבחרת המילואים, פורטל לאט לאט צובר ביטחון. כן, כן, נראה שהוא לאט לאט מבין גם מה לעשות יותר. באמת טיפוס הספורט שמאוד מהר לומדים איך לעשות. יאללה, לעלות! תעלה למעלה, אל תחליק, הכל בסדר. לא, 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 יש לך עוד אחד למעלה, הוא מתקרב. נראה שהוא מתעייף. יש לו עוד פחות ממטר. עוד שנייה אתה בדגל, נו. הנה הוא ממש שם, והוא לקח את הסרט. והנה, לקח את סרט הקפטן. כל הכבוד, יופי. כל הכבוד. דקה 28 שניות, זה הזמן של שרון פרי ודוד פורטל. זמן לא רע. זמן לא רע, שמלה. קצב טוב. יפה מאוד. טוב, אז ככה, הזוג הראשון שלנו, שרון פרי ודוד פורטל, הגיעו אל סרט הקפטן בזמן של דקה 28. מודי, אנחנו זמן לא רע בכלל שמלה. אז הצמד השני שלנו, רז ומאי, כבר מוכנים למשימה שלהם, ורק נזכיר, הם צריכים שמלה לרדת מדקה 28, זה הזמן. לא קל בכלל, זמן טוב. לא פשוט, דקה 28, זה הזמן שפורטל ושרון עשו לפניהם. אני חייבת להגיד לכם שהמתח כאן הוא באמת באמת אדיר. אנחנו מוכנים, שלי עוברים אליך. מאי מוכנה? מוכנה. רז, מוכן? יש. צאו לדרך. אז רז וסרן מאי זיגל יוצאים לדרך. רז ראשון, אנחנו רואים שהוא גם סוחב איזושהי פציעה. כן, כן, נראה שיש לו משהו במרפק. 10 שניות עברו. יאללה, והנה הוא מגיע. נתן את המכה. עכשיו הכל על מאי זיגל. היא צריכה להגיע פחות מדקה 28 אל סרט הקפטן הגבוה גבוה. 20 שניות מאחוריהם. אם נסתכלת על הרגליים, זה כמה חשוב. כמה חשוב כאן התכנון, איפה לשים את היד, את הרגל. הלאה, דחפי, מאי, דחפי. כן, כן, שימי לב שהיא מסתכלת איפה היא דורכת, היא מחפשת את האחיזות על הרגליים, זה חשוב, זה יעזור לה לשמור על הקצב עד למעלה. מאי נראית בטוחה, מרוכזת בעצמה, חדורת מטרה. זה לא קל, את רואה, היא מחפשת את האחיזות, היא מחפשת איפה לתפוס. 40 שניות עברו, זה מתקרב. זמן היד פחות מדקה 28. חזק, עצ'ם. אפשר לה חצי דקה, קצת יותר. עצ'ם, עצ'ם, עם הידיים, חזק. היא יכולה לעשות את זה, היא שומרת על הקצב, אותו קצב. זה לא רע, יד, רגל, יד, רגל, מרימה כל הזמן את המבט. עוד שנייה שם. מאי, חזק, עצ'ם. דקה, היא מתקרבת. חפי, עכשיו חזק. האם מאי מגיעה לפני פורטל? תגיד, יש, תגיד. איזה יופי. דקה, 07 שניות.
יש! הצמד המנצח, יש! רז זהבי וסרן מאי זיגל. יש! מאי, היא הקפטן של נבחרת המילואים. היא רק האיצה לקראת הסוף, היא רק הגבירה את הקצב. אז רז זהבי ומאי זיגל עשו זמן טוב יותר, דקה 0-7, ומאי היא הקפטנית של נבחרת המילואים. כמובן, מעולה. מילה טובה גם לפורטל שנתן פה. כן, איזה מלחמה הוא נתן. אדיר, באמת, לא עשו ויתר. עבודה ממש טובה. והנה הקפטנית של נבחרת המילואים, מאי זיגל, עושה את דרכה אלינו. שלום, שלום, מאי, איזה מגיע ביצוע, לך. כל תודה הכבוד. רבה. מגיע לך, זה היה מרשים. אז איך את מסכמת את כל החוויה הזו? זאת הייתה חוויה מדהימה. באמת בשיתוף פעולה איתכם, במיוחד עם הבן זוג שלי, רז זהבי. אבל מלבדנו באמת, החבר'ה שהתחרו פה בתחרות, יש עוד המון מילואימניקים ומילואימניקיות שאני באופן אישי רוצה להודות להם על שהם תורמים מזמנם ובאים ומתנדבים, ובאמת להגיד תודה ולהוקיר להם על היותם נבחרת משרתת. על שמירה והגנה על המדינה שלנו. לגמרי, תודה גם מאיתנו לכל החבר'ה במילואים, ויש כאן מישהו שרוצה לתת לך משהו. סרט הקפטן מוענק בכבוד רב למאי. כל הכבוד לך, גם נשיקה. תודה רבה. כל הכבוד לך. מאי זיגל, ברכות, הקפטנית של נבחרת המילואים. יובל שמלה, תודה רבה שבאת והצטרפת לנו היום, ממש כיף. כאן.